שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, השביעי באוגוסט 2016, שבוע טוב לכולם. קורים המון דברים בשמיים היום, הירח במאזניים בצמינות לאיג'יה בבוקר ועד הצהריים מדויק בשעה שתיים בצהריים ובאותה שעה משושה לשבתיים. מה שזה אומר לי זה שאנחנו יכולים להיות עסוקים ב... ניקוי דברים מיותרים מכל מיני פרויקטים בעבודה היום, מסביבת העבודה, להפוך אותה ליעילה יותר, לסדר דברים מחדש, זה סוג של שבוע שיכול להתחיל בכל מיני סידורים, שמייעלים דברים ומקיילים דברים בחזרה. אנחנו צריכים לשים לב, לא לשים את עצמנו בסוף סדר העדיפויות, יש 150 לנפטון, שיכול קצת להוציא מאיתנו התנהגות קורבנית. ולשים את כולם אה, לפנינו, לחשוב גם על עצמנו בתוך כל הסיפור הזה, ולא לעייף את עצמנו ולא לוותר על עצמנו, אה, ולא לבטל את עצמנו יותר מדי. אה, הערב בסדר, אבל הלילה יכול להיות וולקני, אם מרובה לפלוטו עושה אותנו הרבה יותר מדי דרמטיים ומוציאים דברים מפרופורציות, צריך לזכור את זה. מה שאני באמת רוצה לדבר איתכם עליו, זה שמרקורי כוכב... הניווט שלנו בחיים והמחשבות שלנו והמילים שלנו נמצא על ראש הדרקון בימים הקרובים. זמן מאוד מאוד חשוב להסתכל קדימה, להמשיך ולבנות את החיים שלנו, לתכנן את המסלול כפי שנקרא, ואותו מרקורי עומד במולות לנפטון, מה שעושה את כולנו קצת לא ריאליסטים. זה זמן חשוב להמשיך קדימה ולהמשיך גם את התכנון, ויש בזמן הזה איזושהי סכנה, סכנה לא להיות ריאליסטי מספיק, סכנה, מה שנקרא to be sidracked, by fantasy, שהרצונות uh, שלנו והדמיונות שלנו uh, יסיטו אותנו מהמסלול שלנו הנכון, בגלל שאנחנו לא ריאליסטים מספיק. אז לא לתת לדבר הזה לקרות, באמת uh, לשקול את צעדיכם לפני שאתם עושים אותם, ולהסתכל על הדברים בלי המשקפיים הוורודות, בצורה מאוד מאוד מציאותית. ונוס עדיין במרובה למרקס, יכול להיות לנו קצת פחות סבלנות בתוך מערכות היחסים שלנו, אז גם לזה לשים לב, ושיתחיל לנו שבוע טוב, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.